שמי נעמי, אני נשואה לראובן ואימא ליהל ולמעיין. כשיהל היה בן שנה ועשרה חודשים, ציפינו להולדת ביתנו. לקראת סוף הלידה, מעיין נולדה מתוך מצוקה נשימתית מאוד מאוד גדולה. היא לא הגיבה לשום גירוי. הרופאים בעצם אמרו שימי הספורים, שעותי הספורות, בעצם מעיין שלנו לא תצליח, לא נתנו לה יותר משבוע. קורה לך מקרה שאתה מחכה ללידה רגילה, ואתה עוד רגע חובק ילד, ובשנייה אחת הכל מתפוצץ והכל מתפרק תחת לידיים. ואנחנו סך הכל זוג צעירים. הרגע סיימנו את התארים שלנו, וסך הכל רצינו להגדיל את המעגל המשפחתי. לא ציפינו לטרגדיה כזאת. הטיפולים היו מאוד קשים, היא כבר, כמה פעמים כבר הזעיקו אותנו שזה הסוף, אבל מעיין שרדה, ובגיל 52 יום. בעצם הציעו לנו להעביר אותה למחלקה סיעודית מורכבת. המקום היחיד בארץ שקיבל אותה היה מעון עלה בירושלים. הגענו לשם ביום הראשון מבולבלים, שבורים, לא כל כך ידענו מה לחשוב, לא ידענו מה עוד מצפה לנו, וניגשת אלינו המטפלת רחל, ואומרת, איפה הנסיכה שאמורה להגיע לכאן? לא הייתי בטוחה אם היא מדברת על הבת שלי, או על מישהי אחרת שאמורה להגיע. היא מרימה אותה, והיא מסתכלת עליי ואומרת לי, למה היא עם בגדי בית חולים? ילדה כל כך יפה, צריכה בגדים של נסיכה. היא לא צריכה בגדים כאלה. והיא פותחת שקית, והיא שולפת בגדים שהיא קנתה באותו בוקר. רחל אמרה לי, תראי, אנחנו לא יודעים כמה זמן היא צריכה להיות פה. אנחנו לא יודעים מה עוד יהיה איתה. אבל אנחנו רק יודעים דבר אחד, שכל עוד היא פה, תהיה הכי מטופלת בעולם. אני חושבת שאחרי השבוע הראשון כבר הבנו שאנחנו, שעלה זה סוג של בית. הצוות של עלה כל כך הצליח לשמור אותה ולייצב אותה ולדאוג שהיא לא תיפצע, ולתת לה טיפול המסור ביותר. אם אנטיביוטיקה אחת לא עובדת, אז בוא נעבור לשנייה. כל כך ריגש אותנו שרואים פה ילדה. הם רואים מול העיניים שלהם ילדה. הם רואים מישהי שאפשר לחבק אותה ולאהוב אותה ולהעניק לה. השהות של מעיין בעלה אפשר לנו כמשפחה להמשיך לחיות את המשפחה שלנו כמשפחה נורמטיבית. ופינה אותנו להרבה חלקים בריאים וטובים שהיו לנו, ושבאמת עזרו לנו אחר כך להגיע אל מעיין ממקום יותר פנוי, יותר שמח. מעיין שמחה להיות ילדה מתוקה. באזור חודש מרץ התקשרו אליי בהתרגשות שמעיין מתחילה לחייך. הגענו לשם והיה בהתחלה היה קצת קשה לי להאמין, ומעיין מחייכת. עוד חיוך ועוד חיוך, ובשבילי זה היה עולם ומלואו. הבנו שיכול להיות שבעצם היא לא תמות, ובעצם היא תחיה. אז פתאום הזווית של העין השתנתה. שהיא נפטרה ממקום שהיה לה טוב. היא הרגישה שאוהבים אותה, היא הרגישה שיש לה מקום בלב של המשפחה, בלב של המשפחה הענקית הזו, שזה משפחה דדוש ומשפחת עלה. אני חושבת שעלה מאוד עזרו לנו בקבלה של מעיין. דרך העיניים שלהם יכולנו לראות את מעיין כילדה אהובה, כילדה באמת מוכלת. ומטופחת. אני יכולה להגיד שחוויתי על משפחתי, על בשרי, את היכולת הנתינה האינסופית, את היכולת האמונה לראות ילדים, להאמין שעוד ילדים יכולים לצמוח רחוק ולהגיע רחוק. את האמונה שהשמיים הם הגבול וגם זה לא בטוח. שתמיד אפשר לחלום. ושתמיד אפשר לאהוב, שתמיד צריך לאהוב.